ברוכים הבאים לסרטון הבא. בסרטון הזה אני הולך להסביר איך להעביר כסף בין שתי חשבונות או אקסצ'יינג'ים שיש. אני בסרטון הזה לצורך ההדגמה אני הולך להשתמש בחשבון של חבר שאצלו יש אקסצ'יינג' בבייננס שהוא בין האקסצ'יינג'ים הנפוצים, ואני הולך להעביר בעצם את הכסף שלו לחשבון שלי נטו להדגמה. עכשיו קודם כל, כדי להתחיל בתהליך הזה, קודם כל באמת תוודאו שיש לכם קריפטו שנמצא או בארנק אחר או באקסצ'יינג' אחר או בכל מקום שאתם יכולים להעביר אותו מחשבון אחד לחשבון אחר, וככה בעצם מתחילים. עכשיו, מה שהוא הולך להעביר לי, אני עכשיו אכנס לחשבון שלו, זה יהיה אתריום. עכשיו, בחשבון שלו יש 0.09 אתריום. עכשיו, כדי להעביר את זה, אנחנו באמת צריכים ללכת לארנק שלו. במקרה הזה הוא נמצא בפנדינג. עכשיו, כשאני אכנס לשם, אני אראה פה שיש לי באמת את האתריום. עכשיו, כדי להתחיל בעברה, קודם כל, אני צריך ללכת לארנק הראשון ובאמת להעביר אותו אליי, לאפשר בעצם העברה. בדרך הזאת אנחנו רוצים על דיפוזיט, בעצם אנחנו רוצים להכניס קריפטו אלינו לחשבון. עכשיו, בסלקט קוין אנחנו בעצם בוחרים את המטבע שאנחנו רוצים. אני רוצה להעביר אתריום, אז אני אבחר ETH, שזה בעצם אתריום. עכשיו, אם תשימו לב, לאתריום יש אופציה לבחור נטוורק. מה זה אומר? בנטוורק יש בעצם כמה דרכים שאתה יכול להעביר את האתריום. הנטוורק בעצם אומר שיש בלוקצ'יינים אחרים, שלפי הבלוקצ'יין הזה אתה יכול להעביר. ה-ERC20 בדרך כלל זה הנטוורק של אתריום, אבל הוא גם הכי יקר. אם תשימו לב, פה אי אפשר לראות את זה, אבל אפשר לראות את זה בבייננס כשאני רוצה להעביר את זה. עכשיו, כדי באמת להעביר את זה, אני אלחץ withdraw במטבע שאני רוצה. אני באמת בוחר אתריום, ויש את הסוגי נטוורק שאפשר להעביר. עכשיו, אם תשימו לב, באמת, אני יכול לראות למטה את הפיז, את העמלות, ואני אשים לב כמה המחיר של כל עמלה. אם אני אעביר את זה על ERC20, שזה הרשת של אתריום, זה יעלה לי בממוצע העמלות $5.42, שזה ממש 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 יקר. אם אני אעביר את זה לדוגמה BSC, זה בעצם על הרשת של בייננס, של BNB Smart Chain. המחיר של זה בממוצע זה $0.65. עכשיו יש פה עוד אופציות, יש אופציה להעביר בבייס, ארביטרום, אופטימיזם וכו' וכו'. אבל באמת לפני שאני בוחר אני צריך לראות שהארנק שלי תומך בזה. אז הארנק שלי תומך בארביטרום, שזה לדעתי הצ'יין שהכי מומלץ להעביר בו אתריום, אז אני אבחר את זה. וברגע שאני מעביר, אוקיי, אז אני מקבל פה הזרה שהם בעצם יקחו לי 0.1% עמלה על העברה, שזה מן הסתם מובן, כי זה בעצם העלות של העברה, שזה מן הסתם הגיוני. עכשיו אני מקבל כתובת שהיא אדרס. הכתובת הזאת זה לאן שאני שולח את האתריום. עכשיו אני אעשה פה קופי, אלחץ על הכפתור והוא באמת יראה לי שהעתקתי את זה. עכשיו אני חוזר לבייננס, בעצם איפה שאני מעביר, ואני באמת בוחר ארביטרום. שאם תשימו לב שזה בין העמלות הכי זולות. יש גם אופטימיזם שזה יותר זול, אבל אני אישית לא מכיר את הבלוקצ'יין של האופטימיזם, אני מכיר ארביטרום. אז אני אשתמש בו, בעצם זה 0.14. ואני צריך כמובן לשים את האדרס שזה זה. עכשיו תשימו לב, כי זה הדבר הכי חשוב. אם אני עושה טעות בבלוקצ'יין, נגיד אני בוחר אופציה שהיא לא מה שהייתי צריך לבחור, או שאני מתבלבל באדרס, אפילו טעות באות אחת, זה אומר שהכסף נעלם לגמרי. זאת אומרת שכל דבר קטן שאתה טועה בו, זאת אומרת הלך לך הכסף. אז במקרה שלנו יש לנו בערך $300 של אתריום. עכשיו אם אני אעביר את זה ואני אעשה טעות, הכל הלך לפח. אז באמת צריך להסתכל שזה באמת הכתובת, שבאמת העתקתי את זה כמו שנכון. אפשר להסתכל נגיד על האותיות הראשונות, שזה 0x9e1, במקרה הזה זה גם 0.9e1, אותיות אחרונות דב 9, אני באמת אסתכל שזה אותו דבר, דב 9, שאני באמת לא עושה טעות. מי שבאמת נגיד קיצוני יכול באמת להעתיק אחד לאחד לעשות השוואה. וזה חשוב מאוד לעשות את זה, כי במחשבים שיש בהם וירוסים,
מישהו פורץ לך למחשב, יכול באמת לשנות לך את האדרס מבלי שתדע, ובעצם אתה תעביר את הכסף אליו. אז זה חשוב מאוד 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 לבדוק, ואני מדגיש את זה מיליון פעם, כי זה באמת לא צחוק. עכשיו, ברגע שבאמת בחרתי את הכמות שאני רוצה להעביר, מקס בעצם זה בוחר את המקסימום, אני לוחץ withdraw. עכשיו בעצם אני צריך להשלים תהליך של הזדהות. לכל אחד בחשבון יש תהליך הזדהות שהוא עושה. פה בעצם רשום לי כמה אני הולך להעביר, כמה אני הולך לקבל, וכמה כסף הולך לפי, שזה העמלות. ובעצם יש את ההזדהות. אני לא אראה את התהליך, אני אסתיר את זה שתדעו, אבל ככה זה עובד. עכשיו בעצם העברה אושרה. ווואו, זה עבר מאוד מאוד מהר, העברה הושלמה. בעצם הכסף כבר הוא עבר ויש לי את האישור. אני לוחץ אוקיי, אני יכול לראות גם בהיסטוריה של העברות, אני אראה את זה פה, באמת רשום שזה עבר, ורשום לי confirmation. בדרך כלל, כשמעבירים קריפטו מארנק אחד לארנק אחר, העברה הזאת מתבצעת על הבסיס של הבלוקצ'יין, שזה בעצם על הרשת של המטבע הקריפטו שאתה משתמש בו. עכשיו, ברשת יש אישורים. זאת אומרת שכל פעם שאתה מעביר את הכסף, אתה צריך שזה יאושר על ידי הגורמים הרלוונטיים, שזה קשור לקריפטו, זה לא באמת כמו בנק לדוגמה, כאילו אין לך פה אישור של רשת מסוימת. ברגע שהרשת עצמה מאשרת את העברה, אז אתה תראה בקונפירמיישן שזה משתנה. עכשיו, לכל רשת יש כמות אישורים שצריך. לדוגמה, פה אתה צריך 120 אישורים, אבל אם אני לא טועה, כל שנייה תקבל אישור אחד. אוקיי, אז עכשיו אני יכול לצאת ולהיכנס שוב, ואני באמת אראה כמה אישורים עברו. עכשיו עבר כמה שניות, אז כל ה-120 אישורים כבר קיבלתי אותם. עכשיו אני יכול לחזור לארנק שלי, ובאמת להסתכל, וואו, זה כבר אושר, כאילו ממש במהירות. אני רואה שבאמת קיבלתי את הכסף. זה בעצם הטרנזקשן, עכשיו אני יכול גם באמת להיכנס ולראות את זה. זה בעצם הסקן של הרשת עצמה, של הארביטרום, שזה באמת לא באמת רלוונטי. עכשיו אני אכנס לאסטס, אני אחזור, אני יכול באמת לראות שקיבלתי את האתריום ויש לי 0.093 בלה בלה בלה, מה שבעצם העברתי. וזה מעולה. וזהו בעצם, ככה אני העברתי מטבע ממקום למקום. כמובן שאני יכול להוציא את זה גם מהארנק הזה לארנק אחר. איך אני עושה את זה? קודם כל, כמו שאמרתי, כשאתה מעביר כסף, אני אסתיר את ה... אוקיי, מוזר. קודם כל, כשאתה מעביר כסף, זה הולך לארנק של הפנדינג. עכשיו, אם אני ארצה באמת להשתמש בזה, אני יכול לעשות טרנספר ולהעביר את זה מפנדינג לטריידינג. במקרה הזה אני לא באמת רוצה, אז אין לי סיבה לעשות את זה. אבל נגיד וארצה באמת להוציא את הכסף החוצה, אני יכול ללחוץ withdraw. עכשיו בעצם אני לוחץ את המטבע, וכמו שאמרתי, יש פה כמה רשתות שנתמכות. ואני יכול בעצם, כמובן, כאילו אני בוחר את הרשת, בוחר את הנטוורק, ואז אני יכול לבחור את הכמות ולהוציא את הכסף החוצה. עכשיו, הסיבה שבאמת אנשים אי פעם באמת יוציאו כסף החוצה מ-exchange, זה יהיה בדרך כלל להעביר את זה לארנק חיצוני שהוא לא exchange. ואת זה אני כבר אסביר בסרטון הבא של איך עושים את זה, ובעצם על הסוגי הארנקים שיש. אז תודה על הצפייה, ומקווה שבאמת הכל יהיה מובן. ואם יהיו שאלות, כמובן אפשר להגיב בסרטון, ואני אשתדל לענות על הכל.